דיברנו על החיבור הלא מובן מאליו בין פמיניזם לטבעונות, יש לו מקורות כבר במאה ה-19 והוא מתגלגל עד ימינו, אבל שלא בלי מתחים. מאיפה שאני עומדת, כפמיניסטית וכטבעונית, המחשבה הזאת שיש פמיניזם אחד ומאבק פמיניסטי אחד, היא מחשבה שפחות מאפיינת את האקטיביזם, את התיאוריה היום. לעומת זאת, המאבק הטבעוני, ופה אני מדלגת מעל המשוכה של ההפרדה בין מאבק לזכויות בעלי חיים למאבק טבעוני, שם כן נראה שזה סינגל אישו. צריך להפסיק לצרוך את גופם של בעלי חיים לכל מטרה שהיא, זה אכזרי. אפשר לראות שגם הטבעונות היא בעצם לא איזה ז'אנר אחד ויחיד שמאוד ברור מה נאמר בתוכו. אז אולי מהבחינה הזאת, היום המאבק הטבעוני קצת מתקרב למאבק הפמיניסטי מבחינת המאפיין הזה של ריבוי, של הצטלבות, של המקום הזה שבו מנסות להבין איך הגענו למצב שכל כך קל לנו לנצל בעלי חיים ככה. והתשובה מבחינתי היא שזה מאוד מאוד קשור לזה שהגענו למצב שכל כך קל לנו לנצל נשים ולפגוע בהן. אתה יודע, בעלי חיים מביעים התנגדות למה שקורה להם בתוך התעשייה הזו. תסתכלו להם בעיניים, תראו את הכאב, תראו את ההתנגדות, תראו מה קורה כשפתאום ניתן להם טבע, כשפעם ראשונה הם מרגישים דשא אחרי חיים שלמים שהם לא נגעו בו. כלומר, כן, יש איזה ניסיון לבוא ולהגיד, אנחנו לא חייבות לדבר בשמן, אבל כן לנסות להבין אותן. והמאבק בסופו של יום הוא לא כופה, הוא לא מבקש לכפות משהו על בעלי חיים, תתנהגו אחרת, אנחנו נשחרר אתכם. הוא מבקש מאיתנו לא להרגיש כל כך בנוח ללבוש אותם ולאכול אותם ולפתוח את העיניים למקומות שבהם כאקטיביסטיות חברתיות, אולי ההפרדה הזאת שאומרת, טוב, זה בעלי חיים, זה לא רלוונטי, כאילו אנחנו עכשיו בזכויות אדם, כן? אולי ההפרדה הזאת היא מלאכותית מדי. אני חושבת שכשמסתכלות על תעשיית הבשר, אי אפשר לפספס את המקום שהקפיטליזם ממלא שם, שהתיעוש ממלא שם. אתה יודע, אם זו הייתה רק שאלה מוסרית, האם מותר לנו לנצל בעלי חיים לצרכנו או לא, ולא היה מדובר על תעשייה, אז כל השיח היה אחר לגמרי. כל ההתנגדות הייתה אחרת לגמרי, כל המאבק היה אחר לגמרי, זו הייתה שאלה פילוסופית. והניסיון לנתק את זה ועדיין להציג בשר כאיזשהו מין לחם, בשר, אוויר ומים, איזשהו יסוד שעליו אנחנו חייבות להיבנות, אז זה משהו שהוא כבר מאוד רחוק מהמציאות בחברה מערבית ומתועסת. זה נורא ציני לבוא ולדבר על הישרדות כשהמצרך הוא גבריות, כן? זה נורא קשה לבוא ולדבר על הישרדות כשהמצרך הוא הגוף הנשי. וזה משהו שכשמביטות בו, כשמביטות על הפרסומת, כשמביטות על המילים, אז כבר מאוד קשה לפספס.